כשאתם רוצים לגשת למגוון האפקטים העצום שיש בתוכנה, הפילטרים, מאוד נוח שהיום ארגנו כאן את כל הפילטרים בפילטר גלרי. ואז למעשה, אנחנו לא צריכים יותר מדי לנחש, יש לנו כאן את כל אותם פילטרים, וכל מה שאנחנו צריכים לעבור זה קבוצה קבוצה, וגם יש לנו כאן את הצוגה המקדימה של כל נושא. על כל אחד שאני אעמוד, אני אוכל לקבל כאן את אותם דוגמאות כיצד הם יראו אם נבחר באפשרות הזאת. וכאן בצד ימין יש לנו את האפשרות לשחק בפרמטרים, וגם זה ישר מניב תצוגה של פריוויו. אז ככה שבאמת מאוד פשוט, מאוד קל לבוא ולראות איזה אפשרות מתאימה לנו ומה באמת אנחנו אמורים לקבל. את אותם רשימה של אפשרויות יש לכם גם כאן. ואז אני יכול לעמוד על הראשון, להקיש, לבחור בו כמו שאני אוהב, טיק, להשתמש בחץ למטה במקלדת ולהתחיל לעבור עם החץ למטה בלי להסתכל, וככה לראות ישר מה כל אפקט ייתן לי. תראו למשל את זה, אפקט מדהים, Dissolve Glow. ה-Dissolve Glow, הנה, נמצא כאן בקבוצה של הדיסטורט, של ההשחטה. פשוט מדהים, לא הייתי מגיע לשם, אבל ברגע שאני רואה את עם החיצים, ממש תענוג, ואני רואה כאן, הנה האפשרות הזאת, Feeling Gray, הגרעיניות של פילים. מקסים. זה נראה כמו שרוחית, באמת התחושה היא כאן של גלאס, ואז יש לנו כאן את האפשרויות האלה, שאנחנו יכולים לבוא ולראות כל, את ה... עד כמה זכוכית היא צפופה, או עד כמה זכוכית היא עיגולים כאלה גדולים, וכאן עד כמה שקופה, או לגמרי יפה. וגם יש כסקיילינג, או קטן, גדול, הכל כאן נראה מול העיניים. אז אנחנו ממשיכים עוד טיפה כאן, בתחושות האלה של ה-ABC, והנה כאן הנושא של ה-Glowing Age. הקטע הזה כאן, למה הוא כתום? בואו נעצור עם הדוגמה הזאת, למה הוא כתום? שאם אני כאן עושה, אוקיי, אנחנו רואים שאצלנו כאן למעלה, הכתום זה הצבע שנבחר. ואם הייתי רוצה דווקא ללכת על איזה דוגמה כזאת, נעשה רגע נתחרט, על דוגמה כזאת, אבל יותר בצבע של ים, אז הייתי בוחר כאן את ה-Ocean, נניח משהו בסגנון הכחול, ואז חוזר לאותו אפקט, פילטר, היינו בגלרי, והנה אותו אפקט אחרון שהשתמשנו בו, כבר קיבלנו אותו בצבע הזה. חלק מהמקרים, גם הצבע התחתון יש לו משמעות. אז אם אני אלך כאן על גוונים של כחול ואדום, לא בטוח. אבל הנה התשובה. עכשיו אני יכול להגיד לכם, כן בטוח. אז השילוב של שני הצבעים האלה, בהחלט משמעותי. תהיו מודעים לכך לפני שאתם נכנסים לפרשייה של האפקטים. הנה כאן שני כחולים, באותו אפקט אחרון שהיינו בו. הנה מופיע כרגע בגוונים האלה. טוב, במקרה הזה באמת לא נפלנו. גם זה. הפטון נהדר. באמת אפקטים נהדרים. ותחשבו עד כמה אתם יכולים בעבודות שלכם לצרף כל מיני שכאלה. פשוט עושה את העבודה המקצועית יפה, מהנה, תענוג אמיתי.